גם וגם. תנה לי להיות עם הגב אליהם. מה? תנה לי להיות עם הגב הזה. תגיד, יש תחונטלה? אין תחונטלה? נגיד אני ארצה את תחונטלה. אפשר? תחונטלה, אני אתן לך, אתה תתחון לי. תתחון לי, אני רוצה 3 קילו תחונטלה. בא לראות את מקום אחרתו. לא נכנסים, אבל זה סוף. מה? חונטה לא, אמר שאין. סבבה, אני לא מבינה. רציתי את החונטה לא. אם אפשר, לא לצלם, לא לצלם. רק אותה אני מצלמת. זה לא תלה אבל. איזה, מה אתה משנה? יאה, אפשר, אפשר. גדי. תודה. תסתובבי רגע. אפשר לפרוס לפרוסות? יכולה לפרוס לי לפרוסות? לעשות ממנו פרוסות. לא? בואי, תחון את הלב ובשר את הלב. שוחט אותו? ארי! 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 זהו, אני מכירה. הלו, תמשיכי, תמשיכי, תמשיכי. לא רצו לעשות לי תחון את הלב. אין תחון את הלב. והם לא מוכנים לעשות את החונטלה. מה בעיה? כשרואים את זה חי, אז זה כבר לא מגניב? לא, לא, את החונטלה. כולה רציתי את החונטלה. אני רוצה לעשות קציצות. מה הסיפור? מה חמוד? אני רוצה את החונטלה. מה יש לך?